איילה רוצה להגיד שלום לסבתא שרה? תגידי לה שלום. איילה? איילה? מה את עושה? תראי לסבתא שרה את הצמידים שלך. מה יש לך על היד? תראי לה. נכון. מה זה? צמיד. צמיד. תראי לה עוד. מה עוד יש לך? תראי לה את כל הצמידים שלך. לא. מה זה? עוד צמיד. עוד צמיד? כן. ויש לך עוד שרשרת? לא עוד צמיד. תראי לה את כל הצמידים שלך. לא עוד. זה צמיד. מה זה? זו שרשרת. את רוצה לענוד את השרשרת? תענדי, את יכולה. צמיד. תגידי שלום סבתא שרה. איילה? איילה? שלום. סבתא שרה, נכון? כן. תגידי סבתא שרה. מה זה? תגידי סבתא שרה. אישה. סבתא שרה, נכון. תני נשיקה לסבתא שרה ככה עם היד. עם היד. תגידי סבתא שרה, מה שלומך? מה שלומך? איך את מרגישה? לא, תשאלי את סבתא שרה, איך את מרגישה? תראי לה עכשיו את עוד צמיד שלך. איפה עוד כמסי? אני לא יודעת, צריכה למצוא אותו בעצמך. מה זה? תפתחי את המגירה שלמטה. איילה? מה זה? שלי. זה שלך? כן. מה את עושה עם זה? איפה עוד כמסי? איפה התיק שלך? איפה התיק שלך? יש לך תיק, נכון? אני לא יודעת. את לא יודעת? גם אני לא יודע. מה נעשה? לא. מה את מחזירה לתיק? תראי לי מה יש בתוך המגירה. תראי לי את המגירה השנייה. תסגרי את המגירה הזאת, תראי לי את המגירה השנייה. אוי. איילה, את יכולה להגיד סבתא שרה עוד פעם אחת? תגידי סבתא שרה. אישה. סבתא שרה. את יודעת שגם לסבתא שרה יש הרבה מאוד שרשראות וצמידים? כן. יש לה הרבה מאוד שרשראות וצמידים. את יודעת שיש לה גם הרבה מאוד עגילים? איפה? נכון, איפה עונדים את העגיל? לא עוד. איפה עונדים עגילים? לא עוד. איילה, איפה עונדים עגילים? איפה שמים עגילים? על האף? לא. על היד? לא. אוניים. על האוזניים, נכון. ואיפה עונדים שרשרת? איפה שמים את השרשרת? פה. איפה זה פה? תראי לי. פה. נכון, לצוואר. תראי לי איך את עונדת שרשרת על הצוואר. יופי. איילה, מה יש לך ביד? יפה. מה יש לך ביד השנייה? כבש. גבס. כן. מה קרה? נפלתי. נפלת? איפה נפלת? מקינה. בגינה, נכון. ואיך את מרגישה עכשיו? טוב. טוב? איילה, את רוצה להראות לסבתא שרה איך את חזקה? כן. תראי לה, סבתא שרה, איילה חזקה. תראי לה, איילה חזקה. איילה חזקה. תגידי לה עוד פעם אחת, איילה חזקה. עוד פעם אחת, איילה. איילה חזקה. הכי חזקה, נכון? מה את אוהבת לאכול, איילה? ביתה. מה? ביתה. לא הבנתי. פסטה? כן. ומה סבתא שרה מביאה לך כל פעם לאכול? איזה ממתק היא מביאה לך? אוי.
היא לא מביאה לך אורז. מה היא מביאה לך בתוך שקית? מרש? מרשמלו, לא מרמלו. ובא? ובם? במבה. נכון? שרה מביאה לך מרשמלו ובמבה. נכון? נכון. איילה, את רוצה להראות לסבתא שרה איך את לומדת אנגלית? עם המחשב שלך הקטן? נכון, מה את שרה בבוקר תמיד? לא את זה, את זה, את זה. נכון? יש לך את זה. את זה. את לא רוצה את זה עכשיו? את זה? בסדר. אז תגידי לה להתראות, סבתא. ביי ביי, תהיה נשיקה. זאת נשיקה גדולה? תהיה נשיקה גדולה. איפה הוא? ביי ביי.